אז מה, כאילו, איך מגדירים אויב? כשאתם אומרים להשמיד את האויב, איך זה נראה בעניין שלכם? אני משווה את עזה היא דומה לסדום, דומה לסדום כעיר, וגם מי שחי בה, וגם דומה לעמלק, אם אתה קורא. זה באמת עמלק בימינו, כל דור יש עמלק, ובאמת האנשים, האוכלוסייה הזאת היא עמלק. זה נכנסתי לעמדה, ודווקא היה, כאילו, הוא ניסה לגרור את הגופה של המחבל הקודם שהוא חוסל. נתתי לו להתקרב, והוא לא ידע שכמובן שאני לא הבנתי מה הוא עושה, הוא ראה חבר שלו עומד. אתה לא ידע שיצא בדיוק. לא כזה מעניין אותי. הוא בא לגרור, אולי היה לה... נתתי כדור אחד, פגעתי בו בראש.